אביתור אבשלומוב היכה ושרף למוות את אשתו לפני שנה וחצי. לידי חדשות 10 הגיע השחזור של הפשע הנורא הזה. שימו לב איך הוא מתאר את מה שעשה. כתבתנו איריס מיזם מביאה את הדברים. למה קנית את הגפורים האלה? לצ'יבו אתה קופיל את הספיק. יש לו בזג'שיו. כדי לחיות אותך. יא יזוק, את בלעד בלעד, יא בלעד זוק. אני שרפתי את ה... אבטובוס לי בלעד זוק. כך שחזר בקור רוח מצמרר אביתור אבשלומוב, כיצד רצח באכזריות את בת זוגו לריסה לפני שנה וחצי בביתם שבקריית ים. אני באתי בעיר אחריי, אוקיי, בוא, תיכנס לאט לאט. אביתור חשד שלריסה בוגדת בו. אני רואה, זה אותו דבר, אין שינוי בכלל. אמן אדם לא הזדיבה עצם. הוא החליט לשים לזה קץ, ובאותו בוקר חורפי הוא נסע לחנות חומרי בניין בעיר, קנה דלק וחומר מצית פחמים ונסע הביתה. מה שעשית? היא רצה ללכת ככה, עשיתי למכה ככה. בלי סיבה ככה, היא לא אמרה משהו לפני שום דבר? לא, כבר אני ידעתי שצריך לגמור את זה, זהו. אחרי שהיכה אותה בחוזקה, הוא החליט שזה הזמן להצית אותה למוות. אחר כך הוצאתי דלק, פתחתי פקק, שמתי בראש שלה. היא צועקת באותו זמן שאתה עושה לדעת? כן, בטח, בטח. ושכנים, משהו, מישהו לא בא, לא דפק, לא משהו? אני לא יודע, שכנים, מה היה, לא היה, בינתיים לא היה שכנים. למרות שלריסה עלתה בלהבות, הוא לא הסתפק במיכל אחד של דלק, ושפך עליה מיכל נוסף. שמתי בקבוק אחד, אני רואה שלא עוזר, זה לא חסר. רגע. אני רואה שלא, לא עוזר, למה היא... חיה, חיה. משם לקחתי. זה הצית הזה? כן. כן. ישר בראש שלה. ואתה מפחד שהיא תקום והיא תברח לך? כן! רצה, אני לא נתתי לה. עכשיו, מה אתה רוצה כשאתה מדליק אותה והכל? מה אתה רוצה שבסוף יקרה לה? שיהיה מתה! בתוך דקות ספורות לריסה נפחה את נשמתה. אביתור לא הותיר לה סיכוי לשרוד, וגם במהלך השחזור תיאר לחוקרים איך נהנה מהמראות הקשים של בת זוגו בוערת למוות. היה יפה, טוב מאוד. ולא יפה. אני הייתי שמח שאני עשיתי את זה. גם לאחר מעשה הזוועה הוא לא ניסה לברוח, והמתין לשוטרים שיבואו לעצור. נכנסו בבית, ראו את זה, עוד היה אש. אש היה יפה, טוב מאוד היה אש. איזה אש היה, בחיים שלי כאלה אש לא ראיתי. אוקיי. אמרו, מי עשה אותו? אמרתי, אני עשיתי. אני עשיתי אותו. אני עשיתי. אתה לא מתחרט על כל מה שעשית? אם אתה שולח אשתו שתסדר. אם היה אותו דבר, אני עשיתי אותו דבר. עוד פעם. אם היה לך עוד הזדמנות, היית עושה את זה עוד פעם? כן, כן.